שלום, קוראים לי מיכל, אני חיפשתי פאה יפה והתחלתי לחפש הרבה בפייסבוק, מצאתי את החנות הזה, הסתכלתי מלא פרסום והגעתי מהדרום ומצאתי הרבה פאות וגם המחיר מאוד נמוך והשירות מצוין ואתם הנה זה הפאה הזאת שאני בחרתי. אם אתם מעוניינות אז בבקשה תבואו לפה. לירינה דורני. כן, לירינה דורני. בני ברק. בני ברק. להתראות.